מה המצב לכם בחג ויבי שמח לכולנו? ויבי, ויבי, ויבי. היום ויבי ושרה נתניהו הראו לכולם, לכל האלה מהקומפוזיציה של הכנסת, מי הם בעצם קלר ואנדרווד האמיתיים, כמו ואת הקלפים. בוג'י חשב יבוא על ויבי עם פול האוס. חשב ויבי פרייר. ויבי בא לו עם קרה אף על הראש. כפרה עליך ויבי, אתה הראת לכולם שבעצם אתה כמו דלה משה רבנו השתמשת במצרים כדי לשרת את עם ישראל, כי אתה גאון. ובוג'י הזה חשב אתה פרייר, הוא לא ידע שאתה יודע שיש לו כריזמה של פועל זר של ניקיון בקפריסין. בחיות ספר תורה לא הייתי נותן לו לשטוף לי את האוטו. מה המצב לך פול מקרדני? עכשיו בוג'י הוא לא יודע להנהיג, הוא כמו הנהגי מוניות המעצבנים האלה של הגטקסי, שאתה עולה אליהם והוא אומר לך, שלום אדוני, איך תרצה לנסוע? להפעיל לך ווייז? יש לך ווייז? מי מנהיג את המונית? אתה או אני? מי מנהיג את המונית? קחת לי את הראש, אם אני מכוון אותך תשלם לי כסף על הכוונה. ככה בוג'י לא יודע להנהיג מונית. מה המצב לך קונגס? כעת נריע בתופים ובמחולות לראש אישתנו ויבי, כולנו ביחד ולאשתו שרה. ויבי, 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 ויבי. ויבי, איציק איתך, כי אתה גאון, אתה כמו פרנסיס אנדרווד.